הלו, מה קורה אחי? וואלה אחי, רחוק מאוד מאוד. כן, חוות נמורה. ליד הר מירון, כביש ראשי, שמאלה, מטה, משהו, עצים של משהו. ובקתה מטורפת אחי, כאילו אני בעיד דיבת הערים. לא, לא אחי, לא רוצה לדעת מה קורה. עזוב נשמה, תן לי לדבר איתי עוד יומיים. אחי, נחזור לשגרה המטורפת, בינתיים. תן לי להתחבר לצ'קרות שלי. אנחנו רואים שכל עניין הפקקים לא פסח, חליר הקודש צפהד, אבל עדיין לא החלטנו, פנינו לשלום כרגע. אבל אין ספק שהתעשייה הקפיטליסטית לא פסחה גם על הסמטאות העתיקות ביותר בארץ. יאללה, אין לי כוח, עוד פעם טלוויזיה, עוד פעם סלרביטאי. אתם באתם מצפת. מאשדוד לצפת. אשדוד יש לך ים, יש לך נמל, מלונות. הייתי שם מוצא שבת, מקום איכותי, סחטן על תושבי אשדוד. מה מיוחד לצפת? למה דווקא צפת? אוקיי, זה רשום בספרים, אבל מה... צפת משרה עלינו אווירה של קדושה, אווירה מיסטית. יש פה הרבה... סגנונות של אנשים שמחפשים את השקט, את השלווה בין החומות, כן, בין החומות של צפת, ואני חושב שזה מה שמושך את האנשים לבוא אליו. אתה בצפת? אני בצפת כעת, אני חושב שחצי שעה. חצי שעה? ובמקור? אני במקור מפתח תקווה. אז אתה בעצם עסק צדדי שיש לך בצפת כדי שמס הכנסה לא יחפש, אז אתה הצפנת. מה מיוחד בציורים שלו? כי יש פה כל צפת מפוצצת בגלריות. אוקיי. אבל עבודות על עץ. כן. עבודות מיוחדות שזה אורגינלי. כאילו באמת נראה טוב. הייתי השם לבית אביב. פחת פוידי. עניתות, דייקה, בסטור, דינה, רוצדן, מה רוצדן? לא, לא רוצדן. ההורים שלי מגיעים בצרפת לפני המלחמה השנייה ואני לא נולד בתור המלחמה ב-41. בצרפת? כן, בפריז. בפריז. עכשיו, משהו מסוים בחיים שלך גרם לך איזשהו מהפך בקו החשיבה שלך שפתאום היא הפיכה של צלם וצייר של עולם חילוני, כמו התמונות שאנחנו ראינו, את הוודסטוק המזערי שהיה בצרפת, ואת החיבור שלך עם כל כוכבי הרוק של אותה תקופה, גם היה רואים את השיער והשפם, כאילו הלבוש המסורתי של ילדי הפרחים משנות ה-60. עכשיו, מה גרם לך בעצם את המהפך להפוך את כל האומנות שלך לאומנות יהודית? שמע, כל יהודי יש נקודה, נכון? זה כל יהודי מחפש. לא יודעתי מה זה... חנוכיה, פורים, סוכות, לא שמע על זה. אפילו לא ידעתי, הסבא, לא ידעתי מה זה חסידים. אבל אני חפשתי הרבה, ואני הלך מסתובב בעולם, מחפש יותר אמת בחיי שלי. ובסוף אני מצאתי. בתוכנית הבאה אני קופץ למקווה הקפוא, לבקר את מנחם בטבריה שמציע מתכון מפתה לשבת. לחמוץ את העיניים של הדג ביום שבת בלילה.